אבל זה כבר הרבה זמן לא קרה. אולי זה יקרה שוב עכשיו, כאשר שוטאוטס נותן את הכדור לקטן, וקטן! שער! שער של יניב קטן! אז הפעם זה לא ברטז וזה לא בין הרגליים, זה ריקרדו, אבל זה עוד אחד של יניב קטן נגד מנצ'סטר יונייטד, וה-GSP בניקוסיה בשמיים. ראינו את השער הזה בא, תראה את קטן, עובר יפה את אושה שהתלונן עכשיו בקופת חולים ונותן בומבה לחיבורים. 1-0 חיפה, 1-0 כולו של יניב קטן, רק שזה לא ייגמר כמו שזה נגמר בפעם האחרונה שקטן עשה 1-0 נגד יונייטד. אינשאללה, ואם ראיתם את יניב קטן, הוא רץ מאחרי השער שלו, הוא חיפש מישהו ביציע, האמא שלו, החברה שלו והאמא של החברה שלו כאן, אליהם הוא רץ עם האצבע, אותם הוא חיפש ביציע, ואני חושב שטעות מאוד מוזרה ולא אופיינית של מנצ'סטר יונייטד. אם הבלם שלך פצוע ולא מסוגל לעמוד על הרגל ולא מסוגל לתקל, תן לו ליפול, תטפל בו, אל תסחוב את זה למצב הזה. ראינו כיצד אושי לא הצליח פשוט להגיב לטעיה הנהדרת של יניב קטן.